שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה שלנו ב-MyHost אחסון אתרים. בסרטון ההדרכה הבא אנחנו נלמד כיצד ניתן להתחבר לממשק הוורדפרס במקרה ושכחנו סיסמה ואנחנו רוצים להשתמש באינטגרציה של השרת כדי להתחבר. ראשית יש להתחבר אל ה-cPanel, זהו ממשק ה-cPanel של 2024, אנחנו נלחץ על WordPress Manager, אנחנו נראה פה התקנות וורדפרס, במידה ואתם לא רואים פה התקנות וורדפרס אתם יכולים לעשות פה סקן, סריקה, כרגע הוא לא מצא התקנה נוספת כי יש פה כבר התקנה. אנחנו נראה פה את ההתקנה, אנחנו נראה פה את הדומיין, או את הסאב דומיין, את התיקי איפה שמותקן הדומיין, ואנחנו נראה פה כפתור שנקרא לוגין. אנחנו נלחץ עליו, הוא יחבר אותנו לממשק הוורדפרס, במקרה הזה אנחנו גם רוצים שיהיה לנו את הגישה לוורדפרס, לעתיד בלי הממשק של ה-cPanel אנחנו נלך בממשק של הוורדפרס אל משתמשים, כל המשתמשים, מנהלים, אנחנו נחפש את המשתמש שאנחנו לא זוכרים לו את הסיסמה, נעשה לו עריכה, בניהול חשבון נעשה הגדרת סיסמה חדשה, אנחנו מנסים להשתמש בסיסמה הרנדומלית ולשמור אותה במקום מובטח ולא להשתמש בסיסמאות פשוטות. לאחר שהעתקנו את הסיסמה למקום מבטחים, נעשה עדכן פרופיל, והפרופיל עודכן עם הסיסמה החדשה. זה הכל מאוד מאוד פשוט, נתראה בסרטון הבא.